האם ההשמנה היא מחלה? במאי 2018 ההסתדרות הרפואית בישראל והחברה הישראלית לחקר וטיפול בהשמנת יתר קבעו שהשמנה היא מחלה. עם זאת, אני טוען שהשמנה כשלעצמה אינה מחלה, אלא תוצאה, סימפטום. למה כל כך חשוב לדייק? כי בעקבות ההשמנה אנשים מחפשים לעשות דיאטה ופעילות גופנית כפתרון, וכך מחמירים את המצב. הגוף כבר נמצא בחוסר איזון על רקע גורמים שונים שהביאו להשמנה, ואז דוחקים בו לקצה, הן מבחינת תזונתית והן מבחינת פעילות גופנית, מבלי לטפל בגורמים שהביאו להשמנה. הגורמים כוללים בין היתר בלוטת תריס לא מאוזנת, אורח חיים ישבני, הפרעות שינה, סטרס, דיכאון, בעיות ספיגה בעיכול, דלקת מפרקים, סטרואידים, גלולות למניעת הריון, התקן רחמי. כאשר יש אחד או יותר מהגורמים האלה ברקע ואנו מתעלמים מקיומם ורק מנסים להוריד במשקל, אנו רק מזיקים לעצמנו. השלבים הנכונים לטיפול הם לבצע בדיקות מעבדה מקיפות ובנוסף לברר האם הגלולות או ההתקן גורמים לעלייה במשקל, ולפי הצורך לבדוק מול ראומטולוג אם קיימת דלקת סמויה. אם התוצאות תקינות, יש לבדוק עם עצמכם האם אתם מקיימים אורח חיים רגוע, האם יש הפרעות שינה, והאם בזמן האוכל אתם יושבים ונותנים זמן לאוכל להגיע לקיבה לפני שממשיכים בפעילות. זכרו, ההשמנה אינה המחלה, היא הסימפטום. המחלה היא בדרכי ההתנהלות.